פרס? על מה היא מקבלת פרס? אני לא יודע, אתה נותן לפרס, אני לא נותן לאף. יעל קודם כל היא חברה. It's all about the like being a person. אין אצלה לחץ בתוך הקבוצה. ממש תמיד שמה, 24 שעות ביממה. היא משלבת את זה בצורה נורא יפה עם החיי המשפחה שלה. יכולות להיות בסיטואציה הכי מלחיצה, לקשר אליה עמית, הבן שלה, תחזיק את הטלפון במשך שעה ותייעץ על איך הוא יציע חברות לחברה הזאת ויגמור עם ההיא בסבלנות מפעימה. פאקינג וונדר וומן. אני שולח לה הודעה לפני יום, אומרת, תשמעי, אני הולך להיות במדריד מחר, אולי אני אפגוש את זה, היא אומרת לי, אתה תהיה במדריד מחר, גם אני. זה מדהים שיושב עם יעל בפרזנטציה ופתאום היא מביאה איזה רעיון, זה הקשר בינו לבין המוצר או מה שכרגע יש לנו להציע. אני מסתכלת ואומרת לעצמי, מה היא אמרה עכשיו? והייתה לה אמינות מאוד גדולה כשהייתה נכנסת לחדרי חדשות. היא עזרה לנו לשכנע את הארגונים האלה שהכלים שלנו זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות להם. She's a personality. כל פעם שאתה בא עם רעיון טוב, היא מקשיבה, כן. אז היא אומרת שיש לה איזו הצעה למשהו אחר לגמרי. כן. היא הולכת ועושה את זה, ובסוף יוצא לא רע. זה מה שמעצבן אותך? הקטע הכי שבאמת בלתי נסבל ביעל, זה שהיא בגילי, והיא עדיין כאילו כל יום חוזרת עם עיניים טרוטות אחרי שכל הלילה היא הייתה ב7 הופעות 4 מעודדים. כמה שכיף לעבוד איתה זה כאין וכאפס לעומת כמה שכיף לבלות איתה אחרי שעות העבודה. היא ממש מהממת כאילו. אחד האנשים היותר חרוצים שראיתי. הבאנו אותה כדי לנהל את השוק הישראלי, נכון? כן. כן. אני חושב שחשבנו שזה יהיה איזה בדיחה. הסבתא של העובדים פה לא קוראת ניו יורק טיימס, אבל היא כן קוראת וואלה, וויינט הארץ, אז בואו נדאג שנהיה גם פה. כמה חשבת שזה יצליח? 2-3 שנים אחרי זה, לא יודע כמה היא פה. היא מנהלת בנוסף לישראל גם את גרמניה, ספרד, רוסיה. למעשה העולם לא מספיק לייצר מספיק מדינות בקצב שבו תחומי האחריות של יעל מתרחבים. אצל יעל באמת יש איזו קומבינציה מאוד, שמצד אחד צריכה להסתכל על הדברים לא 2 צעדים קדימה אלא 10, ומצד שני היא באמת בדיטיילס. כל מה שהיא עושה הופך לזהב. כל סטודנט חושב אחרי שהוא מסיים ללמוד, איפה אני הולך לעבוד? אני חושב שאחד מהדברים הכי חשובים דווקא בגילאים האלה, בגילאים הצעירים של שנות ה-20, זה לא בהכרח למצוא את התפקיד הכי פנסי, אלא להתחבר לאנשים שאתה יכול הכי הרבה ללמוד מהם. ויעל היא בוודאי אחד מהמנטורים הכי גדולים שאפשר למצוא במדינת ישראל, אז אני נורא גאה לעבוד איתה. אולי בכל זאת מגיע לפרס. מגיע לה. יאללה. פרס.